אני צריך איזה, אולי איזה איש קשר, שאם מדי פעם נגיד אני עושה איזה מקורות, שיביאו מישהו שאני יכול להתקשר אליו, מה? אז איתן את הטלפון אחר כך, בסדר? אם מדי פעם צריך איזה מקורות להשלמה, זה יהיה טוב ש... כרגע על שני החלקים האחרונים כאן של אורות, זאת אומרת שני החלקים שאנחנו, הנוספים שרצינו לדבר עליהם, שזה כמובן שיש גם מה לדבר על ההמשך, אבל בזה נעסוק רק ביחס הזה שבין ישראל בתחייתו ואורות התחייה, כי זה בעצם בתחייתו, זה מה שאנחנו רוצים לנסות להתחיל. אז פה כך מקובלנו שבכל הסוגיה הזאת של התחייה של עם ישראל בארצו, אנחנו צריכים לדבר כאן על שני מדרגות. יש מדרגה אחת, קצת התחלנו להזכיר מהעניין הזה, זה בעצם השחרור של עם ישראל מהגלות. נבין שכמו שהדגשנו הרבה פעמים האחרונות, שכל הזמן צריך לחזור על זה, כי אנחנו אפילו לא מודעים כמה זה עמוק בתוכנו וכמה כברת דרך ממלא אנחנו ועם ישראל צריכים לעשות כדי להוליד מחדש בקרבנו את היחס ליהדות כפי שהיא צריכה להופיע במצב השלם שלה, האידיאלי שלה, מה זה באמת החיים הישראליים בארץ ישראל, מה הם כוללים בתוכם, מה מצופה שיופיע כאן, מה אוצרות החיים ומרחבי החיים ומעמקי החיים שהם צריכים לצמוח ולצאת אל הפועל, וכל הכישרונות של האומה כולה. לכן הסוגיה הראשונה, כן, העובדה שבעצם גם כאשר אנחנו חוזרים לארץ ישראל, כן, ולמרות ששמרנו על היהדות, אבל באיזה מובן שמרנו על היהדות? שמרנו על הלח של היהדות, שמרנו על בעצם כל היהדות בגלות, בעצם זה היה קשר ליהדות מצד העתיד שלה. אבל בעצם אנחנו החזקנו גם בתרבות, גם בכל שמירת המצוות וכל כל העולם הישראלי כפי שאנחנו חיינו אותו במהלך כל הדורות של הגלות, צריך להבין שאנחנו בעצם נאחזנו באיזושהי גבייה שהעיקר בה חסר מהספר, שהנשמה, העיקר היהדות, עיקר ההופעה שלה, עיקר המרחבים שלה, עיקר ההתפשטות שלה ברוח, במפעל, כן, העיקר היה חסר בה מהספר, נכון, שאנחנו אחזנו בכל מה שאחזנו בו, כן, בקודש קודשים, בכל מה שיצא אל הפועל וכל היצירות וכל מה שהתפתח, זה גם כן חלק מאוד מאוד יסודי וחלק מאוד מאוד חשוב בהיסטוריה ובבניין הלאומי שלנו, אבל אף על פי כן, ביחס לעתיד צריך לדעת שהציור של החיים הלאומיים שלנו במשך הגלות הם מאוד מאוד התקטנו, מאוד הצטמצמו. שיש שם כתוב שם בעניה בשבת ב', אז כתוב שעצי ירושלים, כתוב נכון שהם היו עצי קינמון,
הרב שם אומר שנשתייר מהם צמצמה, הגמרא שם אומרת, נשתייר מהם צמצמאי דמלכה. ככה מופיע שם בגמרא בשבת, אז הרב שם מסביר מה זה צמצמאי דמלכה. צמצמאי זה, כאילו, הגמרא כאילו באגדתא, זה כמו שם של מלכה שקוראים לה צמצמאי. אבל הרב מסביר שזה בעצם מדבר על הגלות, כן? שהגלות היא כולה מהווה את אותם כוחות חיים אדירים, אותם, כן, עצי, העצים של ירושלים, כל אוצרות החיים, כל הריח שהנשמה נהנית ממנו, כל אדירות החיים, כפי שהיא יצאה אל הפועל בחיים הממלכתיים שלנו בארץ ישראל, כל זה בגלות נשתייר מזה משהו מאוד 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 צר, משהו מאוד מאוד מצומצם, משהו מאוד מינורי, כן, של רשמי החיים האלה. יותר מזה, אנחנו גם ההשפעות, עצם העובדה שאנחנו לא חיינו את החיים העצמאיים שלנו, עצם העובדה שמבחינה גם לאומית לא, בעצם לא הופענו כאומה, ואנחנו גם חיינו היהודים בכל מקומות שבהם הם שלטו, הם חיו באווירה אחרת, בתרבות אחרת, כמו שהרמב"ם אומר, כן, יש נטייה תמיד ללכת אחרי המפורסמות, כלומר יש תמיד השפעה של הלך הרוח, של הסביבה, של התרבות שאתה חי בתוכה, היא ודאי גם פועלת עליך רושם, כן, אז נכון, גם כשאנחנו שמרנו על החיים הדתיים, אבל במבנה הרוחני שלנו, במבנה הנפשי, בצד הרגשי, הרבה פעמים של החיים, כן, אנחנו היינו מאוד מאוד מושפעים גם מהתרבויות הזרות שהם סובבו אותנו. ולכן, אחד הדברים היותר חשובים שאנחנו צריכים לעשות, שצריך להתחולל בקרבנו, ביציאה שלנו מהגלות, כדי להאיר את האורות של התחייה, כדי לאפשר את האורות של התחייה, כן? יכול להיות מצב שבו אתה בא לארץ ומתחילים לדבר איתך על האידיאל של האידיאל לארץ ישראלי. בעצם אתה בכלל לא מבין, זה כמו ניסטר בשבילך. זה בכלל לא נקלט, זה לא נתפס, כי אתה יכול לדבר המון המון, אפשר לדבר המון המון על החיים האלה, כן? זה כמו שזה מבחינתך, זה כמו סתרי תורה. מה זה סתרי תורה? סתרי תורה, תמיד אנחנו רגילים להסביר, סתרי תורה, אני לא אסביר את הדבר הזה. סתרי תורה זה לא משהו מלאכותי. זה לא כאילו איזה משהו, בעצם יכלו, יש איזה דמיון כזה ילדותי, שסתרי תורה, מה זה סתרי תורה? סתרי תורה, בעצם כאילו רצו שיהיה ביהדות איזה חלק ככה מסקרן, מעניין כזה, ששמו את הדברים, נעלו אותם בארונות, כדי שיהיה ככה גם ביהדות איזה משהו מיסטי כזה, עם אווירה מיסטית ככה. סתרי תורה זה דבר אמיתי. למה זאת אומרת סתרי תורה? זה באמת נסתר, למה זה נסתר? כי סתרי תורה, יש שם חוכמה אמיתית, חוכמה שלמה, חוכמה אידיאלית מאוד, אבל זה סתרי תורה, זה עניין יחסי. זה עניין יחסי ביחס למקום שבו אנחנו נמצאים. כן, התורה כולה היא תורה אלוקית, התורה זה היא חוכמה עליונה, נכון שכתוב בפרשת השבוע, כן, לא בשמיים היא, אבל זה מצד אחד התורה היא כי קרוב אליך הדבר מאוד לפיך הוא לאוכל לעשותו, אבל מצד שני להבין שהתורה היא דבר השם, כן, התורה היא כמו שהיא כוללת את הפשט, יש בה גם בסופו, כלומר התורה באה לעודד אותנו, כן, התורה צריכה לזה פרשת שבוע, כן, התורה מעודדת אותנו שלא נחשוב שהתורה היא בלתי אפשרי, שזה בלתי אפשרי להתקשר לתורה. אבל שלא נחשוב בגלל הדבר הזה חלילה שהתורה היא באמת בגובה העיניים, שהתורה באמת זה משהו כאילו משהו משלנו ככה, משהו שמתחיל פה מאיתנו, ששייך לגובה שלנו. התורה באמת היא כולה אלוקית, היא כולה סוד. כמו שכתוב שהתורה, מלאכי השרת אמרו למשה רבנו, כן, התורה שקדמה לעולם, תף תף קוף עין דלת דורות, אתה נותנה לבשר ואדם, התורה היא רק קדמה לעולם, התורה היא אלוקית, התורה היא מרוממת מכל, היא לא מתחילה מהחיים האנושיים, נקודת המוצא שלה היא קודמת לעולם, קודמת למציאות, שייכת לאידיאל האלוקי. הפלא הוא שהתורה היא גם, יש בה פשט, שהיא גם קרובה אלינו, שאנחנו יכולים להיפגש איתה, דרך החיים שלנו, דרך הגובה של החיים שלנו.
לכן יש, אז ודאי שיש בתורה, התורה היא כולה סוד, התורה יש בה, מעבר לכל מה שאנחנו נפגשים איתו, מכל מה שאנחנו יכולים להיפגש איתו במובן הפשוט, יש תמיד קומות עמוקות יותר. כן, היה מקום לעלות על הדעת, יכול להיות מצב כזה, כן? שאתה, עם ישראל חוזר, אתה מתחיל היום, אתה רוצה לנסות לעסוק היום בסוגיות כאלה, כמו של אורות התחייה. מה זה אורות התחייה? אורות התחייה, זה הסוד, זה האור, האור של התחייה, אבל האור של התחייה הכוונה היא כל התוכן הפנימי, כל המשמעות העליונה, הרוחנית, האידיאלית של החיים של עם ישראל בארצו. וכשעם ישראל חי בארצו, כן, כשעם ישראל חי בארצו, זה, הוא לוקח את זה, הוא יכול לקחת את הדברים האלה, או סליחה, כשעם ישראל חי בחוץ לארץ, כשעם ישראל יש לו עדיין את המנטליות הגלותית, את הסברות של הגלות, אפשר לקרוא ממחר עד שבוע הבא, אפשר לקרוא את כל אורות, כן, 20 פעם, אבל בעצם שום דבר זה הכל סינית, זה הכל לא מובן, כן? עכשיו, לא אמרתי לכם את זה, פעם שמעתי איזה מראש ישיבה, שהוא חרדי, הוא אמר, כן, גם הוא אוהב לקרוא הרב קוק, הוא אמר, גם הוא אוהב מאוד לקרוא הרב קוק. הוא אומר, הוא קורא את זה, אצלו הרב קוק זה כמו שירה. זה כמו שירה, הוא כמו שאוהב לקרוא שירים יפים, כן? הוא גם אוהב לקרוא הרב קוק, זה נחמד, זה לשבת ככה אחרי הצ'ונט בשבת על השפה, לקרוא ככה כתבי הרב קוק, זה ככה, נותן משהו טוב לנשומת, ככה כתבי הרב קוק. אבל זה סתרי תורה, זה משהו שהוא לא, זה לא, זה לא משהו שאתה רואה פה איזשהו שיטתיות, איזה סדר, איזה משהו בעצם שאתה כאילו קולט אותו, אתה מגיש ככה בא, כמו שיש כאלה שקוראים זוהר, אני יודע מה, כן, קוראים הרב קוק גם. זאת אומרת, יש מצב כזה שאתה, אתה, זה משהו פה, זה עושה איזה רושם נשמתי כזה. אני אומר, החוליה הזאת של אורות התחייה, אתה להבין שזה משהו שהוא בעצם ביחס, המצב הנפשי, המצב הרוחני של עם ישראל, הוא בעצם צריך הרבה הכשרה, צריך הרבה סומרה, צריך הרבה שחרור מכל מיני סברות, מכל הסברות של הגלות, מכל ההשפעות שנמצאות בתוכנו בצורה מאוד מאוד חזק, כדי להבריא בקרבנו מחדש את המפגש שלנו עם החיים הישראליים. לכן בעצם זה שייך לתפקיד בעצם של ישראל ותחייתו. ישראל ותחייתו זה איזושהי קומה שהיא קודמת לקומה של אורות התחייה. כן? כדי באמת, זה לא שאני אומר עכשיו שאי אפשר ללמוד את זה לפני זה, אני לא אומר בצורה כזאת רדיקלית, אבל מבחינת המבנה של הדברים, כן, הסדר הוא לא סתם, הפרקים האלה של ישראל ותחייתו, למשל, יש בהם הרבה עיסוק בנושא של הנצרות, למשל. נצרות, אמינות, כן, ויש לא מעט פרקים בישראל ותחייתו, שעוסקים בנושא של אמינות. למה? כי בעצם אמינות זה גוף הגלות שאנחנו נמצאים, שאנחנו קמים ממנה. אמינות זה כל הגלות הזאת, המלכות אדום היא זאת שהחריבה את ביתנו, היא הגלות היותר קשה, היא זאת שכל הדת הזאת, דת הנצרות, כן, היא בעצם קמה, היא קמה על כביכול על חורבות המקדש, על יסודות הגלות של עם ישראל, מתוך אמונה שהיא, מתוך כל התזה של של הדת הזאת, ובעצם שבעצם יציאת עם ישראל לגלות, בעצם כל החיים הישראליים, כל החלום הישראלי, כל המפעל הישראלי, בעצם זה דבר שהוא עבר ובוטל מן העולם, ובעצם צריך, יש פה, צריך בעצם לבאר מקרבנו את המחשבה הזאת, כל המחשבות האלה על הבחירה של עם ישראל, על כל הדיבורים על סגולת ישראל, זה בעצם דבר שהוא היה איזשהו דבר זמני, כן? בעצם הוא עבר ובטל מן העולם, כן? אחד כאילו הביסוסים הכי גדולים של הדבר הזה, זה החורבן והיציאה הארוכה הזאת של עם ישראל לגלות, כן? וצריך לדעת שאנחנו, קודם כל הנצרות היא שלטת במחוזות רבים מאוד בעולם, בהרבה מאוד מדינות, בהרבה מאוד ממלכות. יש לה השפעה אדירה בהיסטוריה, יש לה השפעה תיאולוגית על החשיבה האנושית, על התרבות האנושית. והיא מחלחלת, וממילא בצורה כזאת או אחרת, צריך גם לדעת שהיא גם מגיעה, גם מגיעה לעם ישראל, היא גם מגיעה לכל אותם בני ישראל, לכל אותם רבבות עמך בית ישראל, שהם נמצאים בכל מקומות פזוריהם. גם
גם עליהם הספקנות הנוצרית, הכפירה הנוצרית בבחירה בישראל, בסגולה הישראלית, בתקומתם של ישראל, היא הולכת ומחלחלת, היא הולכת ומשפיעה. וממילא היא גורמת להרבה מאוד ספקות באמונה, בכלל בכל עתידנו, ביחס לכל הוודאות בצמיחה המחודשת של החיים הישראלים, שגם אנחנו מעלים בתוכנו כל מיני ספקות ביחס לדבר הזה. וזה, יש הרבה מאוד דברים שהם גם קשור לעוד, גם לתחומים של כל הנושא של היחס ליהדות המעשית, כן? כי זה גם אחד הדברים כמו שהרב אומר בהמשך, האמינות הפקירה את המשפט, ויש כל מיני אידיאולוגיות שהן קשורות לאותו זרם, שבסופו של דבר הדברים האלה הם עיקר הנקודה, זה לא בשביל עכשיו להסביר לגויים, צריך לכתוב את ישראל ותחייתו, אבל עיקר הנקודה זה כמובן זה פנייה אל תוכנו פנימה, אל תוך הבית הישראלי פנימה, כן? צריך להתנער מהסברות האלה, צריך להבריא מחדש את האומה, כן? זה גם שייך אנחנו מתפללים בברכת רפאנו, אנחנו רפאנו, זה גם ברכת רפאנו היא הברכה שבאה אחרי ברכת הגאולה, כן? הגאולה, דיברנו על זה, דיברנו על זה גם, זה קשור קצת למה שדיברנו בשבוע שעבר, על הנושא הזה שבשביעית מלחמות, בשביעית מלחמות, אמרנו זה שייך לסדר של הגאולה, ברכת הגאולה. מיד אחרי ברכת הגאולה יש ברכת רפאנו. הכוונה היא, רפאנו זה גם שייך לתהליכים הכלליים, זה גם שייך לצורך, כשיוצאים מהגלות, שיש אחרי התהליכים הנוראים של בשביעית מלחמות, המצב הזה שבו אנחנו התנערים מאפר קומי, שיש מצב של התנערות מאפרות הגלות, כן, הזעזועים האלה שאנחנו עוברים אותם, זה צריך עכשיו הרבה רפואה, רפואה מהגלות, רפואה מהמכות, מהזעזועים שאנחנו עוברים אותם. וחלק מהרפואה זה גם הריפוי מהמחלות הנפשיות והרוחניות שלנו כאומה. אנחנו צריכים להשתחרר ממחלות הרוח, יש לנו המון המון מחלות רוח, כל התהליכים הקשים שאנחנו עברנו במשך הגלות, הם הטביעו בתוכנו כל מיני רשמים שהם מהווים עיכוב מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד עמוק, כלפי היכולת שלנו לקום לתחיית אמת, לתחייה שלמה. כן? לכן צריך פה הרבה מאוד עבודה, זו לא עבודה מיותרת, זו עבודה שהיא מאוד מאוד נזקקת, ההפך במובן מסוים, היא העבודה היסודית, כן? למה שיותר להחזיר לעצמנו את החשיבה הבריאה, את הרעננות, את האמונה בעצמנו, את האמונה בנצח ישראל, את האמונה בסגולת ישראל, את האמונה בחיים הישראלים ובכל העוז הפנימי שקיים בקרבם. מתוך כך, אחרי התהליך הזה של זה בעצם שייך יותר, נגיד, לפרקים האלה של ישראל בתחייתו, כן? שהם, מתוך המציאות הזאת, הם בסופו של דבר באים לבנות בקרבנו מחדש, כן? את אותם סברות יסוד, את אותה יחסות בסיסית, כלפי החיים הישראלים שלנו. מתוך כך, אחר כך, יש לנו את אורות התחייה. כן, אורות התחייה זה כבר שייך כבר שייך למתקדמים. זאת אומרת, זה כבר שייך אחרי שהמחשבה היא כבר עובדת, אחרי שיש כבר איזשהו קצה חוט, יש כבר איזשהו הנפש, היא כבר מתחילה להיות יותר מסודרת, יותר בריאה ביסודות שלה. אין לה כבר את אותם עיוותים, את אותם דמיונות, את אותם מחשבות מעוותות. שהשתרשו בקרבנו, ברגע שהנפש היא משוחררת מהם, אז ממילא יש מקום יותר להעמיק, באמת, בסודות היותר גדולים, שאם היינו לומדים אותם לפני כן, אם אתה מדלג עליהם, אז בעצם אתה בעצם בכלל לא מסוגל לתפוס את הדברים, או שאתה תופס אותם בצורה שטחית, בצורה חיצונית, כסיסמאות, אבל לא באמת בכל העומק שלהם, בכל התוכן הפנימי שלהם, לכן הסדר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, הוא מאוד מובנה, וככה צריך לבנות את הדברים. בסדר, הדרך היא דרך ארוכה, אבל היא שווה, כן? זה מהלך הכרחי, מסוג הדברים שהם צריכים הרבה מאוד, לא הנושא פה זה, כמו שכותב המסילת ישרים, זה קשור להרבה דברים, זה גם קשור ל... סוגיות שאנחנו פה לומדים בספר אורות, לא רק הנושא פה זה לאו דווקא החידושים האינטלקטואליים, כן? הרבה פעמים אנחנו מחפשים אותם, אלא
הבניין הפנימי שלנו, היכולת לבנות בקרבנו את הדברים, ולבחון עד כמה אנחנו באמת חיים את זה, עד כמה אנחנו מדקלמים את זה, ועד כמה באמת אנחנו, זה בסופו של דבר התכנים שהרב מבטא אותם כאן, זה צריך יותר ויותר להפוך להיות המבנה הפשוט, הנפשי שלנו, שאנחנו ככה חיים, ככה מסתכלים על המציאות, ככה אנחנו זה זורם אצלנו בעורקים, צורת החשיבה הזאת, זה אנחנו, זה כל כולנו, כל נפשנו היא עומר של האמיתות האלה, של הרוח הזאת, של ההסתכלות הזאת. כן, אז בהתחלה זה לא ככה, בהתחלה זה מרגיש שהרב נמצא באיזשהו מקום אחר, אתה מסתכל עליו ככה מלמטה למעלה, אבל אתה רואה את אותה הסתכלות, את אותה ראייה נשמתית, את אותה דחייה פנימית שמת היא באה לידי ביטוי בדברים של הרב, ויותר ויותר צריך, זה עבודה גם של שימוש, עבודה שצריך הרבה מאוד להתרגל אליה, הרבה מאוד להתרגל לסגנון, לצורת המחשבה. כל הזמן המחשבה פה היא מחשבה, מה שאנחנו נראה, מאוד מאוד פנימית, מאוד מאוד שקולטת את כל מה ש... זה צורת חשיבה שהיא מאוד שונה מצורת החשיבה הפופולרית, הרגילה, שכל הזמן בוחנת את המציאות דווקא מבחוץ, מתוך הרשמים החיצוניים של החיים. פה הרב מרגיל אותנו כל הזמן למבט הפנימי, לחיות את כנסת ישראל מצד הנשמה, מצד הנשמה של כנסת ישראל, מצד התוקף האלוקי של האומה, ולראות שזה, כמה שזה ממשות, כמה שזה חי, כמה שהחיים הפנימיים של האומה, זה הדבר היותר קובע והיותר מכריע, וצריך המון, המון כאילו להשתכנע בזה, צריך המון המון לחיות את המציאות בזה, צריך הרבה מאוד הרגל של מחשבה, כן? ו... בסופו של דבר, כן, המטרה היא באמת, לכן זה, לא צריך להיבהל פה מהעריכות של הדברים, צריך פה כל הזמן לבחון את הדברים, דווקא בנושא הזה של עד כמה זה, לפעמים זה לוקח, זה תהליכים, זה כמו בניין של אמונה, זה תהליכים, זה לוקח זמן, עד שאתה מרגיש שהדברים הם מתנחלים בקרבך, עד שאתה מרגיש שבאמת זה גם, בסופו של דבר, הדברים שכתובים פה, הם צריכים להפוך להיות, הצורה הפשוטה של ההסתכלות שלנו למציאות. כשאנחנו פוקחים את העיניים שלנו בבוקר ואנחנו מסתכלים על החיים הכלל ישראליים, האם אנחנו בוחנים את מה שקורה במציאות, בשטח, בכל מה שעובר על האומה, האם אנחנו בוחנים את זה מתוך החדשות, מתוך הידיעות האקטואליות היומיומיות, או שאנחנו חיים במבט של אורות, אנחנו חיים כל הזמן, זה הופך להיות, כמו שאמרנו, זה קודש הקודשים, זה הופך להיות עכשיו חוט השדרה של היחס הרוחני שלנו למציאות, זה הופך להיות פשט המבט שלנו, המבט הטבעי. יש פה הרבה מאוד עבודה, יש פה עבודה, בעיקר עבודה פנימית של הפנמה, של העמקה, של להחיות את הדברים בקרבנו, להשתייך בסופו של דבר למבט הזה של הרב. לפעמים זה עניין, זה לא צריך לצפות שזה יקרה מהר. זה תהליך אמיתי שהוא קורה, לפעמים זה לוקח אפילו שנים, או שכל הזמן מתקדמים בזה ברמות שונות. כן, יותר ויותר ככה לחיות את הדברים. בסדר? אז זה מבחינתנו כרגע ההקדמה. טוב, אולי נתחיל לקרוא בפנים. בסדר, חברים? טוב, מה שנעשה, נשתדל בדרך כלל, למרות ש... נשתדל תמיד לקרוא כל עסקה, נשתדל לקרוא אותה מההתחלה ועד הסוף. אחר כך לנסות קצת להסביר בפנים את הדברים. ופה ושם גם נעזר בכל מיני מקורות, גם ברב זצ"ל, כדי להבין יותר טוב את המושגים שכתובים פה. בסדר, כי כבר פה יש המון דברי תורה עניים במקום אחד, עשירים במקום אחר, גם בכתבי הרב, זה דבר מאוד בולט, ככל שאתה מקיף את כתבי הרב. יש המון המון מושגים, שמשל פה אתה קורא משפט, ישראל מספרים תהילת השם, כן? רוצה להבין את זה יותר. אתה יודע, יכול להיות שחלקכם יש לכם פה קצת יותר ניסיון וכו', יש לכם ניסיון, אבל באופן כללי בכתבי הרב, ככל שאתה מקיף יותר,
אז אתה לא, אתה לא לומד כל דבר בפני עצמו. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה להיקף של כתבי הרב, כדי בסופו של דבר כל דבר שאתה לומד אותו להבין. למשל, יש המון, המון מקורות, למשל, בעולת ראייה. בעולת ראייה יש המון המון מושגים, כן? שאפשר, שהרב שם מרחיב אותם, מפענח אותם. כשאתה קורא פה את הדברים באורות, אפילו דברים שהרב כתב, כדי שבאמת נבין שהדברים שהרב כתב, זה לא דברי שירה. זה לא, לפעמים זה נראה כאילו מין לשון יפה, כל מיני מילים נרדפות, אבל לפעמים כשאתה לומד קצת את הדברים במקומות אחרים של הרב, אתה רואה ממש שכל שינוי שהרב עשה, זה לא רק עניין פיוטי, זה לא עניין ככה בשביל לשון מליצית, הרב ככה כתב משהו, כתב איזה מילה, וזה מאוד מאוד חשוב. הרבה פעמים, אני לא אומר שכל מי שכותב הוא כותב ככה, אבל אצל הרב, הרב הוא תלמיד חכם, הרב הוא קודם כל איש שכל, הוא לא, הוא גם כותב יפה, כן? אבל הוא קודם כל איש רוח אדיר, הרב לא בזבז את זמנו על כתיבת פיוטים, אלא הוא כתב כל מה שהוא כותב, זה דברי שכל, דברי חוכמה, כתובה גם כמובן בלשון יפה ובסגנון יפה, אבל זה הכל דברי מחשבה, ולכן זה מאוד מאוד חשוב, כשאתה רוצה להבין, אתה צריך להסתכל בכל, למה פה הרב כתב כך, למה יש מקום בהחלט ללמוד את הדברים, שוב פעם, אין לדבר סוף, אבל יש בהחלט מקום להתבונן, למה הרב השתמש במילים האלה, מה הוא בעצם רוצה לומר כאן, הרבה פעמים פה הוא אומר דברים מאוד מאוד בצורה תמציתית, שיכול לקרוא איזה פסקה במקום אחר, ולראות ממש איך בתוך כן, מילה אחת מסתתרת הרבה פעמים הרבה חוכמה, ואז אתה, כשאתה קורא עוד פעם את הסעיף פה, אתה בכלל מבין את זה בצורה הרבה יותר גדולה ועמוקה. ולכן נשתדל, אני יודע, נשתדל, כן, פה ושם, להשלים את הדברים גם ממקורות אחרים, כדי שבאמת הדברים יהיו יותר מובנים, יותר ברורים. אני מתחיל נקרא פה. כן. ישראל ישראל מספרים תהילת השם כוח גבורה העליונה במלוא תפארת מעשיו בכל מקומות ממשלתו מעולם ועד העולם ומרומם על כל ברכה ותהילה, זהו גורל ישראל. ישראל מכיר את כוח מעשה השם, ישראל מכיר ומעיד עדות אל גיבור יוצר כל לבדו. אתם עדיי, נאום השם ואני אל. מלאו ישראל מאור הגבורה והתפארת העליונה, שהכרתן מלאה חיי חוכמת עולמים, חיי חסד ואהבת כל הבריות, חיי פאר מקדושים. ישראל עומדו בקרן אורה זו ברוחו, וחיי כל נשמה בפרטיות, וחיי האומה כולה, בבניינה, בדורותיה, בשאיפת סיגוב זיו, פאר, זיו, סיגוב פאר, זיו, הדר, כונניות מלכותה, בהיכל קודש מקדשה, בלהט אש חיי נעוריה, אשר בנינו כנתיים מגודלים בנוריהם, בנותינו כזוויות מכותבות תבנית היכל. וחפץ רכושה ואושרה, מזווינו מלאים מפיקים מזן לזן, צוננו מעליפות מעובבות בחוצותינו, אלופינו מסובלים, מפרץ ונוצאת ונצבחה ברחובותינו, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו. והעם אשר השם אלוקיו יודע לספר כוח מעשי השם, יודע לספר שאלוהי ישראל, אלוהי עולם הוא, בורא שמיים וארץ, שהכל ברא לכבודו, כבודו כבוד כל עולמים, חיי כל עולמים, חקר כבודו כבוד, וידיעתו זאת היא תכונת רוחו, מורשת אבותיו והכרתו הפנימית חודרת בו בכל לב ובכל נשמה, אחוזה, קשורה ודבוקה בנעימת אמונתו, אמונת אומן, בבירור תולדתו, בניצחונותיו על כל, בסגולת קיומו,
ועמדתו נגד צריו הרבים, אשר הם כשלו ונפלו והוא קם והתעודד. יותר מכל חרותה ידיעת קודש עולמי עולמים זו בנשמתו הפנימית, בתביעת רוחו, בזוהר שירתו, בהתגלמות חייו, מותאמת לאופי מוסרו, לתוכנית מדיניותו, והיא יסוד כל שאיפותיו. באמת העליונה הזאת היא מקוממת את כל היקום, כל יציר נברא ממנה חי, הכל מכוחה ישתלם, כל הנופלים יקומו על ידה, כל השוקי כוח, כל רצוצי משפט ישובו ונהרו מזיבה, כל תבועי שאול בחילה יעלו ויעמדו במרחב, כל זהומי כל תמונה הסוררה, כל החשוכים על ידי כל שכלות וכל תיאוב, על ידי אור עולמי אין קץ זה יביטו וינהרו. אור ישראל זורח והולך ואור, מפעם בקרב נשמתו את הלמות גולתו. כוח מעשיו יגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. מעשי ידיו, אמת ומשפט, נאמנים כל פיקודיו, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. עבדות שלח לעמו, ציווה לעולם בריתו, קדוש ונורא שמו. עבורת אלוהי עולם, אלוהי ישראל, אדון כל העולמים, מתברכת ומתגברת בתואפות הופעותיה, ברוממות קרנם של ישראל. ביסוד האומה היא זורחת ומופיעה, בתאוות גולתה היא חיה ומתעוררת, האל, הבורא, היוצר, הקורא כל יש מאין, הנוטה צפון על תוהו, אשר בידו מחקרי ארץ, ותואפות הרים לו, מעונה אלוהי קדם, מעון, אתה היית לנו בדור ודור, בטרם הרים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. ותפארת אל זאת, כתר, מלכות, אלוהים חיים, בישראל הישויה. אין עם ולשון בעולם שיוכל להגות ברוחו אמת חודרת תבל ומלאה זאת. כן, עד מתי הוסחה בשבי ותפארתך ביד צער עוררה את גבורתך אל אלוהים עליון לפני אפרים ובנימין ומנשה עוררה את גבורתך ולך לישועת עלינו הושיע את עמך ופדה גוי ואלוהיו ופדות יבדה כי גואל חזקתה כי בכל חכמי הגויים ובכל מלכותם אין כמוך ואין כמוך השם גדול אתה וגדול שמך בגבורה מי כמוך חסין יא באמונתך סביבותיך, אתה מושל בגאות הים, בסוג עליו, אתה תשבחם, תדיקית כחלל רחב, רהב, בזרוע עוזך, ביזרת אויביך, לך שמיים, אף לך ארץ, תבל ומלואה אתה יסדתם, צפון וימין אתה בראתם, תבור וחרמון בשמך ירננו, כי להשם מגיננו, לקדוש ישראל מלכנו, כי כל אלוהי עמים אלילים, השם שמיים עשה. מה צריך לסיים? גמרנו בזמן, אה? הכל ברור, אפשר להמשיך הלאה. טוב, תודה רבה.